החיבור בינינו היה אהבה ממבט ראשון. אני באתי לפגישה, הוא ישב מולי, צחי כמו צחי, בשולחן, בחן אותי מכף רגל ועד ראש, כאילו אם אני באה לו טוב, ואז עשיתי לו ככה איזו קריצה קטנה, ושם זהו. מה הרעיון הכי מפתיע שהיה לכם? אביבית? הגיעה לי על עקבים. היא באה לעשות כושר. גם אני באתי על עקבים. היא באה לעשות כושר והגיעה על עקבים, זה היה מפתיע. היא הכי ככה עם מוטיבציה לחדר כושר? וואי, בל, עשתה את זה כמו שצריך. אני מרימה משקלים כבדים, 45 קילו, הרבה חלבון, 4 פעמים בשבוע, מעלה מסת שריר, ועולה. חדר כושר או רכילות? קודם כל בהמתנה, לאימון, גם יש מגזינים וגם יש את האינטרנט בטלפונים, אז אפשר לשלם. אני הייתי מעדיף להתאמן מאשר לקרוא רכילות, מי אמר על מה ומי אמר למי. חדר כושר, אתה יודע, לא מזמן נכנסתי לעולם של הספורט, לעולם של אוכל בריא יותר. עכשיו בזמן האחרון אין לי כל כך זמן. אתה קורא? מה, רכילות? כן. מה הרכילות הכי שקרית שכתבו עליך? יש כל כך הרבה. שמנסה לתייפייף בשביל להגיע למיינסטרים, או שלהיכנס למוזיקה הישראלית, או שלהיכנס ללבבות של אנשים. מנסה לתייפייף, וזה לא נכון, כי זה לא אני. הם כתבו בזמנו, עוד רק שהתפרסמתי, שאבא שלי ניתק איתנו קשר, וזה לא היה נכון. ושתיים, כתבו שלקחתי מקום שלישי בתחרות, וזה לא נכון, לקחתי מקום שני. אז כאילו, יש כמה. נזכרת לי שפעם היה פפראצי מחריד שלי עושה כושר בפארק. חברות שלי צחקו עליי לנצח נצחים, הדביקו את זה על המקרר, באמת. הכי מכוער שראית כזה מעובדת עם הרגליים, עם הידיים. מחמיא. כמה זה קשה לקרוא על עצמך, שאתה ואילנית, אתה רוסטל נפרדים. לא קל, אבל זה חלק מהעניין, חלק מהחיים. אני לא נפגעת משקרים כמו שאני נפגעת מדברים שבאמת נועדו במטרה לפגוע. אז מה שנועד לפגוע, אני גם מגיבה בהתאם. אני לוקחת אחריות על כל המעשים שלי ועל הבחירות שלי. כמה קשה להיות בתוכנית טלוויזיה עם מישהי שהיא כהנת פיטנס? זה הכי כיף שבעולם. האמת שבלה גם הגיעה עם מוגה. ואכלנו, היא צרכה, זה לא כל כך עזר. האמת שאני רעב, מה לאכול שם? חסה. לא, למה יש פה מנות דיאטטיות? ואם בא לך לעלות במשקל, תבוא לסוף שבוע אצלי עם הרחל בדבריה, ואז זהו. המלאך והשטן, המלאך והשטן.